שלום, ברוכים הבאים לוידאו מרחביה. אני בעצם מייצר דברים שאנשים אוהבים. ומה אנשים אוהבים? אנשים אוהבים שיזכרו אותם. וכאן אני בעצם נכנס לתמונה. אני עושה סרטי קורות חיים מרגשים, שהם בעצם סרטי שורשים שמיועדים לדורות הבאים של המשפחה. הייתי באושוויץ כ4 חודשים. ומשם לקחו אותי עם עוד ילדים לתוך גרמניה, לאזור דכאו. עבדנו קשה מאוד, משש בבוקר עד שש בערב. הייתי בן 15 וסחבתי שקים של 50 קילו מלט על הגב, ברזלים ומריצות מלאות בטון. בנוסף למה שראיתם, אני גם מנחה סדנאות לצילום ומפיק סרטוני שיווק לאינטרנט. רוצים לראות? בואו. להתראות.